שוב שלום לכם, תודה שחזרתם אלינו. בזמן האחרון אנחנו עדים להרבה מקרים לא פשוטים של בני נוער שמבינים שהארון קטן מדי בשבילם. היום נשמע רעיון בלעדי של נער בשם לידור אלחן משכונת מצוקה בבאר יעקב, שהוא מספר על חוויה דרמטית ועל ההערות הפוגעניות שקיבל כילד הומו. בואו ונצפה. חבר הכי טוב שלי מהתיכון, חלמתי לך בלילה